אם את עוברת עכשיו פרידה, הסרטון הזה הוא בשבילך. בחיים את צריכה להפריד בין אהבה להיאחזות. כן, את צריכה להיפרד בחיים מהאנשים שאת אוהבת. ההורים שלך ימותו, ואני מקווה שלפנייך לטובת כולם. זה סרט הדברים הטבעי. הילדים שלך יעזבו את הבית ויצאו לחיים שלהם אל ה-unknown and the stranger ויעזבו. אלה הם החיים, תצטרכי להיפרד ולשחרר את האחזות שלך מאנשים שאת אוהבת. כלומר, הבעיה היא לא האהבה בזה שנפרד ממנו, הבעיה היא האחזות שלך. ואת צריכה ללמוד לשחרר, כי יש דברים יותר חשובים, כמו החיים שלך, המטרות שלך, זה שאת אדם שלם גם בלעדיו. נכון שאת אוהבת אותו, אבל זה לא מתאים יותר, זה לא נכון יותר, הוא לא אוהב אותך מספיק, הוא לא שם. whatever הסיבה היא, צריך להתקדם הלאה. וכן, אל תתביישי בלהגיד אני התקדמתי מהר. להתקדם מהר זה לא בושה, זה לא אומר שאתה לא אוהב, זה אומר שאתה לא נאחז. אז תלמדי לשחרר, כי זה לא נכון להגיד, בגלל שאני אוהבת אני לא יכולה לשחרר. לא, בגלל שאת לא יכולה לשחרר, את לא יכולה לשחרר. אוהבת is nothing to do with it.